ולא יקרא פסוקים קודם ברכות התורה, ועל פי שאומרם דרך תחננים, יש אומרים שאין לחוש כיוון שלא אומרה אלא דרך תחננים. אחד מהדברים שאנחנו צריכים לדעת, יותר שייך לגברים, אישה, חשוב שתלך פעם בשבוע לבית הכנסת, בייחוד בשחרית, בזמן, בשבת. אתם לא יודעים איזה שעת רצון יש בזה, בייחוד בשעה שפותחים את ההיכל. בשעה שפותחים את ההיכל יוצא אורות, יוצא אורות, יוצא אורות. לכן אומר הבן ישראל, שגורם את הספר תורה, לא יפתח את הספר תורה, שעבוד לא יברכו. זה שעת רצון שאדם מתפלל על הילדים, שאדם מתפלל על השלום בית, על הבריאות. זה שעת רצון, כי ידוע מי שנחרב את המקדש, שערי תפילה ננעלו. לא כל תפילה מתקבלת כל כך מהר. שערי דמעה לא ננעלו. אבל יש שעות שמשתחרר המחסומים, כמו בשבת שפותחים את ההיכל, או כמו במנחה, רבה דרעבין. זה הזמן שאדם מתפלל. אנשים יש להם טבע, כשהוא נכנס לצרה הוא מתפלל. לא. מי עכשיו תתפלל? שדבר ראשון, שתמיד יהיה בריא, אל תעזבני לי את זקנה, שלא יחסר לו פרנסה, שהילדים יתחתנו, שהילדים... יש מזגן, הרבנית, התרחל. אז לכת, בואי תשבי פה, פה אין מזגן. תסגרי את החלון. שמה, שמה תסגרי. אומר, האדם צריך לדעת, האדם צריך, מה דיברנו? אנשים מי עכשיו אדם מתפלל? כבר בגיל שש בילדים שיהיה להם חתנים טובים וקלות טובות, שלא יצאו לתרבות רעה. מי עכשיו? עדיין אישה שמתחתנת, מי עכשיו פעיל שיש לו בית? יש לי אישה טבע, הכל לחלק לו, לא. זה כמו איש לאדם יש לו ארנק ביד, קודמן שהוא ביד אתה יכול להשתמש. אחרי שהוא נפל לים, לך עכשיו תתפלל להוציא אותו מהים. מי עכשיו אדם צריך לדעת להתפלל עליו בכל דבר, אדם יצטרך להתפלל עליו בכל דבר. ואמרתי לכם כמה פעמים, מהי כוחה של תפילה. אם אדם, אני תמיד אוהב להביא את הדוגמה הזאת, אם אישה בהיריון ויש לה בן, 10 דקות לפני הלידה אפשר להתפלל, להפוך את זה מבת לבן, מבן לבת. אם כזה דבר, אז כל דבר יכול לשנות. לכן אם אדם אין לה שלום בית, להתפלל שבעלה יאהב אותה, ישתנה. יש גמרא שהגמרא מספרת שבא לרבי יוסף בן אלישע, ראה אותו עצוב, אמר למה אתה עצוב? אומר אשתי מכוערת, אני לא יכול להסתכל עליה. היא נראית כמו איזו הפסקת חשמל. אמר איך קוראים לה חנה? אמר תתייפי חנה. אומרת הגמרא, התפלל, נהייתה אישה הכי יפה בעולם. אחרי כמה שבועות בא לרב, אומר לו כבוד הרב, מאז שנהייתה אישה מתגנדרת עליה, היא מרגישה מעצמה. היא אומרת, הרי אין נאה משפיל דעתו, הרי אישה יפה, אישה חצנית, היא גם חצנית, מרגישה את עצמה. אמר לקדוש, אמר לרבי יוסף, היא נהייתה שחצנית. אמר, תחזור חנה לשחר איתה חזרה ונהייתה מכוערת. זה פה אנחנו רואים מה הנקודה, מה האדם, מה היא כוחה של תפילה. רבי ישעיה בן לוי, הרי כמו שאמרנו, מה הכוחו של התרנגול? הרי תרנגול, למה אסור לקום להיוולד? יש כמה דקות בשמיים שההיכל של כללות נפתח, ומי שמקלל, הכללה שלו נתפסת. ואיך יודעים מתי זה השעות האלה? מתי שהקרבולת של התרנגולת, של התרנגול, נהיית לבנה, יש שם כמה גדים אדומים, זה הזמן שבשמיים אפשר לקלל. היה רבי ישועה בלוי, היה לו שכנים רעים. תשאר תרנגול על המיטה שלו וחיכה שהקרבולת תהיה לבנה, ואז היא תשים כללה והשכנים ילכו. איך שהקרבולת נהייתה לבנה, בא לקלל, נרדם. מה חלם חלום? גם אנוש לצדיק לא טוב. אמרו לו, אז אתה מתפלל שהם ימותו, תתפלל שיחזרו בתשובה. האדם לא יודע מהי כוחה של תפילה. האדם לא יודע מהי כוחה של... למה הקדוש ברוך הוא עשה לנו שחרית, מנחה וערבית, שאדם מתפלל. למה?
אתם לא יודעים, כוח התפילה משנה הכל, משנה הכל. הרי ידוע, אדם עוד לפני שנולד, 40 יום קודם, נגזר לאדם בפלוני לפלוני למי אדם שיתחתן. נגזר לאדם להתחתן. אם נגזר לאדם למי להתחתן, אז למה אם אדם יש לו אישה אפילו ביום שבעה מותר להתארס? שמה יקדמנו אחר ברחמים. אם מישהו שם עין עליה, יכול להתפלל ולקחת את המזל. אפילו את הגבר, אם תפילה לוקח לו את המזל. זה רבותי, תראו מה זה כוחה של תפילה שמשנה את הכל. תפילה משנה את הכל של האדם. לכן לפחות אישה תקבל על עצמי התפילה אחת היום, תשב ותתפלל, והיא צריכה לעשות מקום קבוע. אם זה בבית הכנסת אלא מקום קבוע, ואם זה בבית מקום קבוע, ואם זה בעבודה ובביטוח לאומי שאלה מקום קבוע. כי ידוע שכל הקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם וזו. האדם צריך שיהיה לו מקום קבוע. כי יש לאדם מקום קבוע לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו עבודה. לכן, ידע לאדם, תפילה אחת ביום. חוץ מה שילדים רואים שאת מתפללת, את תראי שעות, את תראי, את מתפללת עוד תפילה, עוד תפילה, עוד תפילה, עוד תפילה. זה כמו אלה שמחפשים נפט. חופרים עוד מטר, ועוד מטר, ועוד מטר, ועוד מטר, אין לי תשובה. חפך שם, נראה לי, קראתי 600 מטר. כמה אנשים חפרו לפניו התייאשו? הוא חפך, חפך, הגיע. מיליארדים. מעשרות מיליארדים יש לאדם. אל תתייאשי. אם יש לך בעל חמר, סתום, אהבל, את רואה. איך אחד אמר? אחד אמר, אישה אחד אמר, בעלי הוא כמו איינשטיין. מאז שמהמוח שלו, אדוני, אין לך מה לעשות, דיבה, מה לא עוזר? פנני! שואב אותי ויכבד אותי. ובינינו אהבה ואהבה, עוד תפילה, ועוד תפילה, ועוד תפילה. זה כמו שאדם עושה שיפוצים. מגיע, יש קיר של גבס, שתי מכות, שבר אותו. יש קיר בלוק 10, 10 מכות, שבר אותו. יש קיר בלוק 20. יש בטון, זה כבר, יש מכונות מיוחדות. ויש ממד, ויש כספות, קירות. יש. אל תתייאשי אף פעם, תתפללי, ותתפללי, ותתפללי. כל גדולי ישראל שהגיעו למה שהגיעו, מה הם אמרו? התפללו. התפללו. אבי רפאל טולדנו היה לפעמים אוכל אצלנו בשבת. יום אחד אבא שלי רואה אותו באמצע השכינה, מרוקאים אוכלים שכינה. באמצע החמין בשבת בבוקר, בוכה. אבא שלי אומר לו, מה אתה בוכה עכשיו? אמר לו עכשיו, בשיא השבת, בשיא התאווה, זה, עכשיו אני בוכה על הילדים שיהיו צדיקים, אף אחד לא יצא לתרבות. אבי הרבה זלמן אולבך, הוא ישיבת כל תורה, איזה 400 בחורים, יש לו בן גדול, הרב אולבך, בירושלים. הרבה זלמן אולבך שהיה מגיע לברכת התורה, והרי בנה השם אלוקינו וצאצאינו, ו-20 דקות הוא היה קורא את התפילה הזאת. מה שהיום אנחנו מתפללים כל תפילת שחרית, 20 דקות. הוא ב-20 דקות אני מתפלל על הילדים שיהיו צדיקים, ובייחוד בדור שלנו. בייחוד בדור שלנו תראו את הנוער, תראו את השלום בית. אני אוהב את הבית. לחץ האישה, בילדים, בפרנסה, הולך ברחוב, איזה מעדונים, איזה קייטנות, איזה זה. אשרי מי שנשאר בבית, אה? היום אני שומע סיפורים, אני שומע כל אחד. אז אבי שתרבה ותלמו. לכן כדי למשך לבית רק תפילות. רבותיי, רק תפילות. יש היום כל מיני מצדים. גברים הם גברים, נשים הם נשים. פעם זה היה בקושי 2,000, היום זה היה נרש, 100,000, 200,000. יש כאלה בהתחלה לא יכולים סתם לראות, וגם נמשיכו לזה. כמה אדם צריך להתפלל שהבנים והבנות שלו לא יהיו בדברים האלה? לא יהיו קרובים אלינו? אה? אנשים שלא יהיו קרובים אלינו? שהבנים, שהבן שלך יתחתן עם בת, ובת תחתן עם בן. אתה כמה באים לי כבוד הרב, ברך אותי, אני רוצה להתחתן עם חגרה שלי. כמה אתה מדבר? לא תתביישו. אה, פעם היו מתביישים. היום יש לך את המצעדים וכל הדברים האלה, אין בושה. היום מכירים הדברים האלה, הם לא מתביישים. דיבה, הרב, הנה זה חברה שלי, הרב אומר אותנו, רוצים להתחתן. הוא מביא את הבחור שלו, אתה מדבר איתם, איפה תביאו ילדים, איזה... וזה נופל במשפחות טובות, וגם חרדים, וגם זה, תתפללי לקדוש ברוך הוא שלא תפלי בדברים האלה. כמה אנשים נופלים לסמים. אני לא יודע קדוש ברוך הוא ברק, לך תגיד להם שלפה הביתה כבר מבטחה. איך עוד פעם תגיד להם?
מסביר כמה אדם צריך בין הקדוש ברוך הוא. כמה גברים נופלים לאיזה דברים השם ישמעו, להתפלל לקדוש ברוך הוא. יש כזה משפט שאומר היום, לי זה לא יקרה. כל אחד אומר, אז זה כל מה. לי לקדוש ברוך הוא שלא יקרה את הדברים האלה. אדם צריך... אני בממוצע מגיע לי בשבוע, אולי איזה 5-6 מקרים כאלה בשבוע. וזה טבעי, באים, כבוד הרב עשה, רוצים חתונה, השם ישמור. סמים היו, אנשים רוצים להתפלל. האדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שזה לא ייפול ביד בדברים האלה. תפילות לקדוש ברוך הוא. כמו שכבר אומרת, כשאישה בהיריון, היא צריכה להתפלל 3 חודשים הראשונים, שלא תתעבר עוד פעם. תראה מה קורה, כשאישה מתעברת, עוד פעם, תינוק אחד נוגע בשני, או שהשני, זה היום הרופאים לא יודעים. הם, שישה מפילה, מתחיל לעשות כל מיני בדיקות, בררים עם הדברים האלה. הגמרא אומרת, 3 חודשים ראשונים צריכה לה, שישה לא תתעבר שוב פעם. כי אם יתעבר, התינוק יוצא סנדל, אחד מוליך את השני, גם מפיל יש בזה. 3 חודשים האמצעים צריך להתפלל, שישה לא תפיל. 3 חודשים האחרונים היא צריכה להתפלל לפני הלידה, שיהיה לה לידה קלה. לידה קלה. אומר, זה העניין רבותיי שהאדם להרבות בתפילה בדור שלנו. שאנשים מחפשים היום הרבה דברים. הרבה פעמים באו אנשים לרבי ציון אבא שאול עם הרבה בעיות. הרב, אנחנו רוצים סגולה פה, רוצים סגולה פה. אמר להם דבר אחד, על תפילה אתם חשבתם? תפילה שלנו. אדם לא אמר, כל אדם עושה. היום אנשים אוהבים סגולות, עיניים של דוח יפעת, עם רגל של פיל, עם אוזן של...